ואני שם שתאמין שאני מאושר, כי משהו בתוכי נשאר מזכיר לי שעוד לא נגמר. מעגל אחד גדול ודמיד יפה עיניים. עכשיו בנות בנים יוצאים אל הבת ומסתובבים איתה, ונשאר את חי וקיים מההתחלה. ודמיד יפה, הוא אוהב בשושנים. בנות כשאול בעל הבב בנים, נכון שהיא יותר יפה ממה שאתם מכירים. ואלה הידיים, עוד לא בניתי כפר, עוד לא מצאתי איזה אהבה יש פה, בעץ המדבר עוד לא ציירתי ואף עוד לא גיליתי איך תוביל אותי הדרך, אולן אני הולך עוד לא אהבתי די הרוח והשמש. חמישי פוליטי, פעם השלישית שלנו. שלום. מי היה כאן קודם? שטויות כל מה שהיה קודם. חיים. אחרי שאני רואה מה את עושה פה, מה אני אגיד לך? קודם כל, סחטן על הקמפיין הזה. קרוון, עניינים. בוא נעשה פעם ריקודם בחוץ, ליד הקרוון. עם הקרוון, ניסע. רציתי פעם לעשות כמו נחמן מאומן כזה, ליסע. האמת שבלי אחרי קשר... אחרי מה שעשית באילת אתה יכול לעשות את זה. אחרי, בלי קשר לכל העניין הזה של השאלות שרציתי לשאול אותך, רציתי להגיד לך שזה, יש פה איזה עניין, שכאילו אם אני מסתכל מהצד, זה נראה כאילו כל המפלגות מתמודדות, ומירי רגב. כאילו יש עוד תנועה אחת, עוד איזושהי מפלגה נוספת. הליכוד, מירי רגב זה הליכוד. לא, זה מה, אני הליכוד, חושב... מירי רגב זה הליכוד. מש... אז קודם כל רציתי לשאול אותך, תודה רבה שבאת. שמחה. אני רציתי קודם כל לשאול... איך אני יכולה להגיד לך לא, גדי? באיזה שלב בחיים שלך הבנת... כל אנשים התלהבו עכשיו, אני מבינה. כן, סידרת אותי. באיזה שלב בחיים שלך הבנת שאת הולכת לפוליטיקה? כי אני יודע שהיית בצבא המון שנים ודברת צהל, אבל באיזה שלב החלטת שאת הולכת לפוליטיקה? האמת היא ש... במהלך שירותי בצבאי בכלל לא התעסקתי עם הפוליטיקה, לא כדוברת צה"ל, לא כצנזורית צבאית ראשית. גם לא הכרתי, לא חברי מרכז ולא מתפקדי ליכוד. השתחררתי, וברגע שהשתחררתי הבנתי שאנחנו הולכים לקראת בחירות. פנו אליי מפלגות רבות, כפי שפונים עכשיו גם למתמודדים שונים, גם יוצאי צבא. כולל אהוד ברק, פנו אליי ושאלו אם אני מוכנה להצטרף למפלגה שלהם. היה לי ברור שאני הולכת לעשות משהו משמעותי. שיהיה לי קשה לשווק עכשיו סבון או כל דבר אחר, אלא להתעסק באמת בנושאים מהותיים וערכיים. והיה לי ברור שאני גם מצטרפת לליכוד. התמודדתי בליכוד בפעם הראשונה, הגעתי למספר 27 וקיבלנו 27 מנדטים. דרך אגב, בלילה, אני חושבת שכתבתי כאבי גב. בשעה 11 בלילה מתקשרים אליי מוועדת הבחירות, אומרים לי יש לנו 26 מנדטים וחצי. אמרתי לא, זה לא אמיתי. אומרים לי אין מה לעשות, עכשיו סופרים את קולות החיילים. אמרתי אני בטוחה שהם יחזירו לי טוב אחרי 25 שנה. איזה יופי. וזה היה ככה. כל הכבוד. איזה יופי. טוב, אנחנו הרווחנו. רציתי לשאול אותך, כולם יודעים שכאילו דווקא בתדמית של פוליטיקאית קשוחה כזאת, לוחמת, האם את חיה עם זה בשלום? והאם את רוצה ככה אולי עם הזמן, כשאת כבר מתחילה להיות כבר בדרגים הגבוהים, אולי שהתדמית הזו תשתנה, או שסבבה לך איתה? סבבה לי איתה ואיתי. גם איתך. אני מתכוונת להמשיך להיות לוחמת, זה מה שמאפיין אותי. אני לא מתכוונת להתייפייף, לא מתכוונת להיות מעונבת, לא מתכוונת להתרחק מציבור הבוחרים שלי. האמת שראינו את זה. זה הציבור, וזהו, כך אני רוצה להמשיך, ללכת עם האמת שלי, להגיד את האמת ולייצג את האנשים שבחרו אותי בכנסת. אני לא ראיתי הרבה תגובות כאלה בשום מקרה, כל הכבוד. דבר אחד שהוא קצת כזה ניג'וז, אבל הוא נורא מטריד אותי. בפריימריז הקודם היית כבר במקום מאוד מאוד גבוה, ואיכשהו לא מינו אותך לסגנית שרה או שרה, ובפריימריז האחרון, כמובן שאת כבר במקום הכי גבוה בין אנשים, ואחד המקומות הגבוהים... מקום ראשון בין הראשים. אמרתי הכי גבוה. כן. כן. אז... ואני רואה שכאילו את
אם ביבי לא יעשה אותך, לא ימנו אותך לשרה, מה אנחנו עושים? באמת שאני אגיד את מה ש... לא, אני אגיד לך למה זה מפליא אותי, כי את, מה זה נלחמת בשבילו, וכאילו אני כועס שהוא לא מחזיר לך את התחושה. זה העניין היחיד, אני בתור אזרח, אני נורא רוצה. קודם כל עוד אין לנו ממשלה, אני מתארת לעצמי שבעזרת השם אנחנו נרכיב את הממשלה בראשותו של נתניהו, האדם הבוגר האחראי, הנכון ביותר, להיות ראש הממשלה. ואני גם מאמינה, שראש הממשלה ימנה אותי לשרה. כן. אנחנו גם מאמינים ואנחנו גם רוצים, וזה מוביל אותי לשאלה הבאה. והשאלה הזאת היא חשובה לי מאוד וגם לכם. אני רוצה לספר לך שכל מדינה בעולם תומכת בפולקלור שלה ב-100%, זה אחד מערכי התרבות שלה. בישראל האופרה מקבלת 20 מיליון שקל בשנה, התיאטראות 50 מיליון, הריקודי עם, את יודעת כמה שנים אנחנו רודפים אחריהם, שקל, לא מצליחים בשום צורה למצוא דרך שהם יתמכו בהמשך התנועה הזאת כדי שהילדים ירקדו. ועכשיו אני רוצה להגיד גילוי נאות, מכל מי שהיה פה ומכל מי שיהיה פה, אני את מירי רגב מכיר מאוד טוב, מכיוון שאני רוצה להגיד את האמת. היום ילדי אילת רוקדים, אנחנו באמצע מרץ נוסעים שוב לאילת ליום ריקודים, רק בזכות מירי רגב, היא דחפה שם את העניין הזה כבר 3-4 שנים, כל אילת רוקדת. אנחנו ממשיכים עכשיו בכפר סבא ועוד ערים, אבל לא מטעם המדינה, כאילו המדינה מתעלמת מהריקודי העם. הוציאו את הריקודים מבתי ספר, כלום, זה נהיה הכל. הכל זומבה כזה. האמת היא שהאהבה שלי לריקודי עם התחילה בבית ספר יסודי ביד יצחק בקריית גת. שם רקדנו בהפסקות במעגלים, וזה היה כיף. זוגות לא רקדנו שם, אבל מעגלים... אבל זה מה שרצינו. אני חושבת שצריך להחזיר את... אמרת נכון, אני באמת הכרתי את גדי באמצעות אותו פרויקט שהוא ניסה לקדם, גם לקדם בכלל את נושא ריקודי עם, וגם לקדם את העניין של ריקודי עם בבתי ספר. אני חושבת שזה נכון, זה משהו שורשי, זה משהו חלוצי. זה משהו שמזכיר את השירה בציבור, זה משהו שמאוד אופייני גם לחברה הישראלית. החלטתי, בגלל שאתה נודני ככה יושב כאן, ובגלל שאני גם מאוד אוהבת לרקוד, אני צריכה להתחיל גם לחזור לזה, לא? בהחלט. אני צריכה לחזור לרקוד, אני לא ארקוד יפה כמו רוב אנשים שרוקדות פה, אבל לאט לאט זה יקרה. זה אנחנו הכל... נקים את השדולה למען ריקודי עם בכנסת הבאה בעזרת השם. ואנחנו נעשה את כל מה שניתן כדי לחזק ולגבות את הנושא הזה של ריקודי עם. אני חושבת שזה נכון. תרשום את זה, השדולה לריקודי עם. יש לנו. אני הייתי כשהוקמה השדולה לזמר העברי. כן, הייתי כשהוקמה השדולה לזמר העברי, וניסינו לדבר על הריקודי עם, אבל מי הקשיב לנו בכלל? תודה רבה מראש. אני בטוח גם שתעשי, כי את היחידה שעשית בעבר, וזה גילוי נאות שאני חייב לומר, בלי קשר למפלגות. בהחלט היחידה שפנינו אליה והיא נרתמה. הדבר האחרון שרציתי לשאול, האם באופן אישי את מעדיפה קואליציה עם הדתיים והימין, כאילו כזה קיצוני או לא קיצוני, ואו היית מעדיפה קואליציה עם מרכז מתון, עם המחנה הציוני, יש עתיד וכאלה. אני לא יודעת מה זה מרכז מתון, המחנה הוא מחנה אנטי-ציוני, הוא לא ציוני. כשאנחנו רואים את רשימת המחנה האנטי-ציוני, אנחנו רואים שם את מרב מיכאלי, שקוראת לאימהות לא לשלוח את הילדים לצבא, סתיו שפיר שאומרת לא לשיר את התקווה, זוהר בעלול שמדבר בעברית מאוד יפה, אבל הולך לתת גיבוי לסיין של החיזבאללה, לתת בשבילו עדוד אופי, יוסי יונה שאומר אני לא מתחבר למונח ציוני, אז אני לא יודעת מה זה מתון. אני רוצה קואליציה שתשמור על עם ישראל, ארץ ישראל ותורת ישראל. זה מה שחשוב. תשמור לנו על המדינה, תאפשר לנו לחיות טוב, גם ברמה החברתית, גם ברמה הביטחונית. אני בטוחה שהיחידים שיכולים לעשות את זה זה הליכוד בראשותו של נתניהו. טוב, אני מאחל לכם בהצלחה. תודה, בעזרת השם. מילה אחרונה. אני בטוח שאת תהיי שם בגדול. טוב, אבל לא תשימי את אור המעגל. אני אשים לך איזה אורה, אבל אולי מילה אחרונה לקהל ככה על האמת שלך, כי אני שמחה להיות את לא אחת מכולם. את באמת שונה, ואנחנו שמחים שאת פה. קודם כל, אני באמת שמחה להיות פה. אני מודה על כל באמת האהבה והתמיכה שאני מקבלת, באמת לא רק פה, בכל הארץ. זה משמח אותי. זה מראה לי שהדרך של פוליטיקאי, להיות אמיתי, להיות אותנטי, לדבר בגובה העיניים, לא לשחק לנו עכשיו, אני עכשיו איזה שר וזה, אני לא עונה לטלפון, או חבר כנסת לא עונה לטלפון. נבחרנו זה נכון. כדי לשרת את הציבור, אני שם,
אני שמחה שאני שם, ותנו לנו את הכוח לעשות יותר למענכם. תודה רבה למירי רגב, תודה שבאת, תודה ענקי, תודה לאבי נחמני שעזר לנו להביא אותך. נחמני. ומה הם צריכים להצביע? מחל? מחל, הם צריכים להצביע מחל, ועוד פתק של מחל, ועוד פתק של מחל. נחמני, אתה רגוע? נחמני, אתה רגוע? אני אקבל את הקולות ברחובות? כל רחוב. נרגעתי. תודה רבה למירי רגב, חברים. תודה רבה.